יופי. ישבתי על המחבת הזאת קודם חזוף. סתם לפרוטוקול. אני לא באמת מאמין. אני מאמין שיש אלוהים. אני לא באמת מאמין שהוא רוצה... זו דעה שלי, כן? נקרא לזה רק דעה, כי בסופו של דבר יש עוד דעות על הדת, וזה לא משהו שהוא חד משמעי, זה לא משהו שאנחנו באמת יודעים אם נכון או לא נכון. גם אם זה כתוב באיזשהו ספר, אנחנו לא באמת יודעים מה באמת היה שם, או מה באמת קרה. אז באמונה שלי אני כן מאמין שיש אלוהים, אבל אני לא מאמין שהוא ניסה, שהוא באמת, מה שהוא רוצה זה לשעבד אותנו ולתת לנו חוקים שאנחנו לא מבינים מה ומו ומי, אלא הוא רוצה רק בטובתנו. אז אני עושה רק את מה שאני מאמין שטוב בשבילי, לא בהכרח שאני רוצה לעשות, אלא טוב בשבילי. זאת אומרת שגם אם אני עושה משהו שהוא לא בהכרח נוח לי או כיף לי, ואני מאמין שהוא טוב לי, מבחינת התורה גם, בכללי, אז אני אעשה אותו. גם אם זה לא נוח לי. אני אנסה גם לחשוב על דוגמאות, כי זה גם באמת נושא מעניין, כאילו. אני יכול להגיד פה דוגמה קיצונית, אבל אני לא כל כך רוצה, כי יש פה גם, בטח גם ילדים יצפו בסרטון הזה. לדוגמה, סתם דוגמה, אני אתן דוגמה שוואלה, כאילו, כולם הסכימו. לא משנה, כאילו, אם אתה לא מאמין בתורה, או אם אתה לא מאמין באלוהים, או אם אתה לא מאמין לא יודע, בהכל. סתם כדוגמה, בעשרת הדיברות רשום, אסור, אל תרצח. עכשיו, מן הסתם, כאילו, גם מבחינה מוסרית, אנחנו יודעים שוואלה לא רוצחים, כי למה? כאילו, בן אדם קיבל חיים. זה לא בידיים שלנו להחליט מי יחיה ומי ימות. בסופו של דבר זה בידיים של אלוהים. אז גם מבחינה מוסרית, גם אם מישהו שלא מאמין, יבין בעצם שלא רוצחים. אז יש דברים מסוימים שבתורה שאני כן מאמין שוואלה לא צריך לעשות. גם דוגמאות שהן פחות גרועות מזה. אבל יש דברים ויש דברים שבעיניי גם שטות מוחלטת. אז אני לא עושה אותם. אני עושה את מה שאני מאמין שטוב בשבילי, לא נוח לי אבל טוב בשבילי, זה הכל. אז אני יש לי פעם אחורה שיראו אותי. ממש גם הזוי בעיניי כל המצב הזה על המלחמה, שכולם כל כך צמודים לטלוויזיה ולאתרים של החדשות ולהתראות. כאילו, מה? יא זקה, תרד לפאקינג מקלט, כאילו. למה כאילו להלחיץ את עצמך ולראות כל היום מה עשו ומה לא עשו ומה לטובתנו ומה לרעתנו? אתה יודע שאתה צריך לרדת למקלט. יש הזקה, תרד למקלט. אתה לא צריך לראות את כל העולם ומה יש בחדשות. זה לא מעניין. זו דעתי. כאילו, למה להלחיץ את עצמך? הייתי במקום שראיתי חדשות בעבר, אבל אתה מבין, אתה יושב, רואה טלוויזיה, עולה לך הדופק, אתה בטראומה של מה יקרה ומה יגידו ומה טוב ומה רע. אוטומו, מה אני צריך לדעת? מה שאני צריך לדעת זה על החיים שלי, לא על החיים של אחרים, מה קרה להם ועל מי נפל טיל ומי נרצח ומי זה. לא צריך לדעת, זה לא מעניין אותי, אם זה לא נוגע אליי זה לא מעניין אותי. זה לא קר, זה הסתכלות הגיונית על החיים. כי בסופו של דבר, אנשים שהם קרובים אליי, אני אמפתי אליהם. אנשים שאני לא מכיר אותם, שלא יודע מה, שהיה רצח, היה זה, לא מכיר אותם. מה אני צריך לדעת? כאילו, מה זה יעזור להם ומה זה יעזור לי שאני ידע את זה? גם מה זה יעזור למתים שאני ידע את זה? זה לא רלוונטי. בגלל זה הזוי בעיניי, כאילו. למה? אנשים מתעסקים בהכל חוץ מהחיים של עצמם. הכל. וואי, נראה לי סרטון קיצוני. חכה רק לחביתה.
אחרי זה אני מורח עליה גבינת שמנת וקוטג' כדי להוסיף חלבון. הארוחה הזאת היא באזור 50 גרם חלבון. ביום אני אוכל איזה 180 כרגע. זה יותר מפי 2, אבל לא כזה אכפת לי, זה נוח לי, זה סבבה. בכללי, בחיטוב עדיף פי 2 ולא פחות, כי אחרת יותר קל לאבד שריר. הגוף באמת צריך את החלבון הזה, במיוחד כשאתה בגירעון קלורי. בדרך כלל זה לא היה ככה. אני רק לאחרונה, מאז החיטוב, התחיל לקרקר לי הבטן. ובכלל לפני איזה חודש לא יכולתי להסתכל על אוכל. היה לי כאילו סובה וחוסר תאבון של החיים. בכללי גם מקום חדש, פתאום חברה חדשה, אתה לא מכיר אף אחד. אז זה מעניין, כי אז פתאום המוח שלך כאילו מנסה להבין מה הולך פה, כי אתה לא מכיר שום דבר. אתה פתאום בבית אחר, אתה פתאום בסביבה אחרת, אתה פתאום בחיים אחרים, כאילו פתאום אתה מכיר הרבה אנשים אחרים, פתאום זה נהיה כאילו עולם אחר, זה נהיה מעניין כאילו, כי אני לא עברתי לאותו עיר, אני עברתי מדימונה לבאר שבע. אז זה כאילו פתאום יש אנשים בחוץ. בדימונה לא היה אנשים בחוץ בקושי. אתה הולך ברחוב, אתה בקושי רואה אנשים. אולי במרכז אתה רואה אנשים, אבל פה, בבאר שבע, כל מקום שאתה הולך, לא משנה, אפילו פה בשכונה, הרבה אנשים הולכים. רכבים, מלא רכבים. מה עוד? בכלל, אתה הולך ליד האוניברסיטאות, מלא אנשים, יש במסעדות מלא אנשים. יש פה, לא יודע, כל הזמן, לא משנה, גם בלילה, הרחוב, תמיד יש אנשים. זה הזוי. ואני לא רגיל לזה, אבל זה טוב. באמת, כאילו, חשבתי לעצמי שאני רוצה להגיע לכמה שיותר אנשים, להגיד בדיוק את הדעות שאני חושב, כאילו בדיוק את הדברים שאני חושב, בדיוק את הדברים שאני מאמין בהם, ומי שזה לא מתאים לו, הוא פשוט יכול, לא יודע, לצאת, ללכת, כאילו, לרשום תגובות נאצה. לא מעניין, לא אכפת לי. כי בסופו של דבר, זה מי שאני, זה הבן אדם שהפכתי להיות. אז אני לא חושב שאני צריך לפחד מדעות של מישהו אחר. כי אם הייתי רוצה להיות... אני לא זוכר איפה הייתי ונעצר לי באמצע. מה אמרתי? שאני הייתי בנקודה שאמרתי שאני לא אכפת לי מה אנשים כבר חושבים, כי אם הייתי רוצה להיות... בוא נגיד שאם הייתי רוצה להיות כמו אותו בן אדם שנניח עכשיו ישלח לי תגובות נאצה בתגובות, אז אם הייתי רוצה להיות כמוהו, לא הייתי אומר את הדעות שלי באינטרנט ככה, הייתי עבריין מקלדת, מסריח כזה שגם חוער ואף אחד לא רוצה אותו. לא יודע, זה הכל. אין לי עוד מה להגיד. עכשיו, השאלה אם זה, הקונספט הזה, זה משהו שהייתם רוצים לראות גם ברילס באינסטגרם, או רק פה ביוטיוב. כי בעיניי זה נושא מאוד מעניין, כי בסופו של דבר, אני לא חושב שאני צריך לדבר רק על כושר, כי אחרת איך תדעו מול מי אתם עומדים, כאילו. יש 1,000,001 מאמנים בשוק. מה באמת מעניין בהם אם כולם מדברים על טיפים, על כושר, על טכניקה, על אוכל, על תזונה? שום דבר לא מעניין, כי אתם לא מכירים את הבן אדם שעומד מאחורי המצלמה באמת. כי הוא סתם מדבר על טיפים, על כושר. אני רוצה שהסרטון יצא בערך, לא יודע, 10 דקות, משהו כזה. אני חושב שהוא הולך לצאת יותר, אבל אני אנסה, מה זה אני אנסה? אני לא רוצה לחתוך שום דבר ממה שאמרתי באמת, את מה שאני חושב.
כי אני מאמין שזה באמת יכול לעזור, כאילו, גם להרחיק אנשים שהם על הזין שלי והם לא מעניינים, וגם למשוך אליי אנשים שהם כמוני. אז אני חושב שזה משהו שהוא מאוד חשוב, דווקא כן לפרסם את הדברים האלה. ועומדת לי גם רגע סוללה. אני הולך סתם להראות את החביתה, זה לא באמת ככה נראה בסוף, אבל הבנתם את הקטע, כאילו זה לא העניין של הסרטון, העניין של הסרטון הוא אחר. אז אני צריך להפוך את זה עוד, להוסיף על זה קוטג', להוסיף שמנת, גבינת שמנת, וזהו, ואז זה מוכן. אז אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה, פשוט תירשמו פה לערוץ, או שאם זה באינסטגרם, תשאירו עוקב, ביי.